שלום לכולם. חלק מהפעילות העסקית שלנו, אנחנו גם מתעסקים בשיווק דרך SMSים. זו תוכנה מובנית שאנחנו שולחים SMSים עם לינק. כמובן הלינק, בעל העסק מצרף בו תמונות, הוא יכול לצרף גם בו מחירונים, הכל אני אראה לכם תכף איך נכנסים ללינק. לוחצים, פתח קישור ואישור, ואז מי שמקבל את ה-SMS הוא יראה את תכף הדף יעלה. טוב, מי שמקבל את ה-SMS הוא יתחיל לראות את התמונות. זה יכול להיות כל דבר, אם זה אופנה, נעליים, אוכל, מוצרי חשמל, הכל. כמובן אפשר לצרף מלמטה מחירונים, אוקיי, או שוברים או קופונים, כל מיני. תודה.